אז קמתי בבוקר וזה התחיל ממש נעים, הייתה לי עוגה על השולחן, מי שלא שמע, אני חוגגת היום 39. תודה רבה. אז זה התחיל ממש נעים, עוגה, בלונים, נרות, ממש שרו לי שיר בבוקר, היה מאוד מאוד נעים בבוקר, כולם התלבשו לבד ובזמן, והיינו בטוב. ותוך כדי שאני נוסעת לכאן, והיום הגעתי בזמן אפילו, ומצאתי חנייה, יום המזל ויום שישי, הלחץ התחיל לעלות. זה מצחיק שסיפרתי להם בתחילת השבוע שיש את הקונצרט ואמרו יש לך יום הולדת והם אמרו הקונצרט הוא לכבוד יום הולדת שלך אז הכל מתערבב זה כמובן לא קונצרט לכבוד יום הולדת שלי זה פירות עמלם של ילדי כיתת קרן אור בכל התקופה האחרונה אני מאוד יקצר כי אנחנו ממש בעיכוב קיבלנו מתנה השנה היכרות יותר עמוקה עם המוזיקה והמתנה הזאת היא של הילדים והיא גם שלכם לשמור עליה ולהמשיך להחזיק אותה כי זה משהו שקל מאוד שיתמוסס ויעלם וזה משהו שאפשר לשמר ולטפח וזה תלוי כמובן בילד וזה תלוי באפשרויות שתיתנו לו מה לעשות עם הדבר הזה אני מאוד מאמינה בהם אולי היו זיופים, אולי היו חוסר התאמות, זה לא משנה בכלל הם למדו איך כל קבוצה כאן יודעת בתוך הקבוצה להקשיב אחד לשני, לחכות בסבלנות ששאר החברים שלהם יעבדו.
חלקכם יודעים פחות, חלקכם יותר, זה בדם, יזע ודמעות, ואני לא צוחקת, דם אולי לא היה, אבל יזע ודמעות היו. אז ממש, קודם כל תודה שבאתם, וסליחה על העיכוב, והם תכף, אתם תקבלו אותם. אני רק מבקשת עם המחיאות כפיים, זה מאוד מפתה כל רגע. בסיום הקטע יהיה איזה קידה, ואז יהיה הזמן הנכון למחוא כפיים. זה פשוט מאוד מעלה אצלם, ואז צריך עוד פעם לקחת את השימה ולחזור לזה. אז טיפה להיות שם איתם, להקשיב, ולתת למוזיקה להיכנס לכם גם. אני אצטט את שירו של צביקה פיק, צביקה פיק כתב את זה, אני לא יודעת, מוזיקה ללב היא חודרת. אני לא, עשיתי עוד הרבה דברים להגיד ביום אחר, בשעה אחרת. אז תודה שבאתם. ובואו נשתחרר עם מחיאות הכפיים, אז מחיאות כפיים בשמות.
Thank you.
שנים, אני בשבועות האחרונים הולכת מאירוע לאירוע, מבית ספר לבית ספר. זה לא פחות מרגש עם הזמן. יש משהו מאוד מיוחד דווקא במעמד הזה, דווקא בשלב הזה שהוא כל כך כל כך שברירי וראשוני, והילדים האלה שהתחילו ממצב אפס למה שהם הגיעו היום, מאוד מרגש. בית ספר לאה גולדברג הוא בית ספר השביעי בגבעתיים, שאנחנו מקיימים בו תוכנית לימודי נגינה, והוא גם בית ספר אחר. אז עבורי למשל, שלדאבוני הצלחתי להגיע רק מעט מדי פעמים לבית הספר השנה, אבל כל פעם שאני כאן אני מרגישה את הרוח האחרת, זה מאוד נעים. אני רוצה לאחל לנו, נובל, שמשהו משהו בשיתוף הפעולה גם ייתן השראה הדדית מאחד לשני, ואני רוצה להגיד לך תודה מיוחדת על כך שפתחת את הדלת לנו לקונסרבטוריון, וכמובן לאפרת על כל העבודה שלך כל השנה. ולפעת, איפה היא? מסוכה. לא נפגשנו הרבה, אבל בוודאי יש לך חלק מאוד חשוב, כל מה שהילדים עשו. הבאנו לכאן נבחרת מאוד טובה, ולמרות שהם כבר הלכו חוץ מענבר ושירי, אני רוצה להגיד להם תודה. אנחנו תמיד תמיד מקפידים להביא לתוך בתי הספר את המורים הטובים ביותר שלנו, כי עבודה בתוך בית ספר היא מאוד מאתגרת. אולי זה נראה לכם כאן דבר, עניין פשוט, אבל מאוד מאוד לא פשוט. מאוד לא פשוט ללמד נגינה בקבוצה, לא פשוט לעשות את זה בתוך בית הספר, בתוך יום הלימודים. אז אני רוצה להודות לנבחרת של לאה גולדברג, לענבר, ליורי. וכיוון שאנחנו בשבועות, אז אלה הביקורים שלכם, ביקורים מאוד יפים. אני כבר לא אהיה כאן בזמן הזה, בעוד שנה, אני מסיימת את התפקיד שלי. יהיה כאן מישהו אחר,
שאני בטוחה שיקח את זה קדימה באופן מאוד מוצלח. אז תודה לכם, וקיץ נעים, וכל טוב. Thank you.
בבקשה. האחת והיחידה על כל המופע המרהיב הזה. זהו, ממש מאוחר, ואני חופרת, אני כנעים איתכם ואיתי. תודה רבה שבאתם. עוד מחיאות כפיים לילדים שעבדו ממש קשה. הם עמדו מול אתגרים לא פשוטים, ממה שהם חושבים על הכלי למה שהם חושבים על עצמם, לאיך זה משתלב עם כל הכיתה. וזה כמו רכב אתרים, אז אני מאחלת לכם חג שמח ותודה שבאתם. מנוחה טובה, ואנחנו נתראה בצד השני של כל הדברים. יום שני בוקרון, יום שלישי חוזרים ללימודים. אתם אלופים, תודה רבה לכם. אז כיתה דלת, חיכיתם לסיים את הארוחה, אז אתם יורדים ראשונים. יש מלא אוכל, לכו תאכלו, תשתו. Oh, shit.